נוראית הזאת, תודה. תודה לך. אנחנו עם ספר חדש, מזימת אפקט החממה. לפי השם אפשר להבין, קודם כל אפקט החממה אנחנו יודעים, אבל שיש גם מזימה. אנחנו התבשרנו לא מזמן שהצליחו ליירט כמה אימיילים של מדענים שעבדו עבור האו"ם, והתברר שהם כנראה הגזימו, או לפחות לפי הפרשנות של המיילים האלה, הגזימו באפקט החממה. והאפקט הזה ודברים שקשורים אליו עומדים במרכזו של ספר המתח הזה. אנחנו אומרים שלום המחבר, דוקטור עדי בן ארצי. שלום, ערב טוב. אז אנחנו בעצם כאן באיזה מותחן ריגול מסובך, שיש פה הרבה מאוד מרכיבים, אבל במרכזו גם נמצאת השאלה האם זה שהאפקט החממה מתקיים זה ברור, אבל האם בני האדם אשמים, או אולי כדור הארץ היה פשוט מתחמם ממילא, כי ככה הוא. שאלה מצוינת. קודם כל, הספר הזה הוא ספר מתח, והוא היום, כמו שאמרת, אקטואלי מתמיד. יש בו הכל. יש בו הכל. אנחנו מאמינים, ואומר, בני העולם המערבי, מאמינים שאם נקטין את פליטות דו תחמוצת הפחמן, ואם נעבור לשימוש באנרגיות חלופיות, כנראה שנקטין את אפקט החממה, בעקבות זאת נקטין את התחממות כדור הארץ, ואולי נמנע את המסע המסיבית של הקרחונים שכבר החלה, אולי נמנע את הצפת היבשות, ואולי נקטין קצת את כל אותן תחזיות אפוקליפטיות שהמדענים מאיימים עלינו חדשות לבקרים שיקרו. כאשר אנחנו בוחנים את זה לעומק, מתברר שיש גופים אינטרסנטיים ברחבי העולם שזה לא תואם את האג'נדה שלהם, או מנוגד לאג'נדה שלהם, ואני אתן מספר דוגמאות. לדוגמה, יצרניות הרכב. יצרניות הרכב נאלצות היום להשקיע ממון רב בפיתוח רכבים שהם ממונעים למשל על ידי מימן, ממונעים על ידי חשמל, הם משקיעים המון ב-R&D, ובסופו של דבר אנחנו כצרכנים נרצה לקנות את האוטו הבא שלנו באותו מחיר שאנחנו קונים את האוטו שלנו המונע על ידי בנזין. כלומר, המזימה היא של מי שלא נוח לו עם העובדות המדעיות על ההתחממות הגלובלית, על אפקט החממה? המזימה מורכבת, אבל היא נוגעת, לדוגמה, מדינות אופק. מדינות אופק, שזה קרטל יצרניות הדלק הגדול בעולם. אבל זה כל ילד יודע. מה החידוש בעצם? זה מנוגד לתפיסתם, זה מנוגד לאג'נדה שלהם. את יודעת שמדינות אופק, למעשה, מחירות הפטרודולרים הם 80% מהכנסתם. אבל מה החידוש? ועכשיו זה בא לנגדם. למעשה, החידוש בא ואומר כך, אנחנו כולנו חיים תחת ההנחה שהתחילה למעשה בשנת 2006 כאשר סגן נשיא ארצות הברית אל גור יצא עם הסרט אמת מטרידה ואחר כך זה הפך לספר, והוא הביא לכאורה עובדות מדעיות שמציגות ואתה חושב שהן לא נכונות? עוד רגע, הוא הביא לכאורה עמדות שמציגות את הקשר בין פליטות ה-CO2 להתחממות כדור הארץ. דוקטור בן ארצי, מי אשם בהתחממות? בסדר, אנחנו מכירים. לאחרונה היו כאלה שטענו הפוך. המסקנה שלך, אפרופו התחקיר לקראת הספר, מי אשם? זה היה מתחמם ממילא או שאנשים אשם? המסקנה היא כזאת, כדור הארץ קודם כל מתחמם, זו עובדה. הוא מתחמם בכלל מסיבות אסטרונומיות, בגלל תנועת כדור הארץ סביב השמש, כלומר, לא מעשה ידי אדם. נטיית כדור השמש, ואפשר להגיד בשורה התחתונה, הוא היה מתחמם גם אם לא היו חיים על פני כדור הארץ. והמזימה היא של מי שמבקשים להטיל את האשם בנו? את זה צריך לקרוא בספר, אני לא אגלה את סוף הספר. כן, אבל בכל זאת התחילת העלילה כדי שתבין על מה מדובר. אוקיי, מדובר בחברת הנפט הגדולה בארצות הברית, חברת US Oil היא נקראת, והחבר'ה האלה קמים בוקר אחד ומגלים שהמניה שלהם ירדה ב-20%. היא ירדה מכיוון שאת ואני מתחילים לנסוע במכוניות היברידיות ולצרוך פחות דלק. ויש שם איזה איש ביטחון שמו סטיב, הוא קצין מרינס לשעבר, והבחור הזה, כמו במרינס, מחליט להילחם. הוא הולך להילחם בחברות שמייצרות אנרגיות חלופיות, אנרגיות מתחדשות, מה שנקרא. הוא מגלה שהוא לא הראשון בתור. לפניו עומדים כל הגורמים האלה ואחרים שהם מאוד מפתיעים בספר, מעורבים בזה סוכני CIA ומזימות בינלאומיות ותככים שלא יאומן מאיפה זה בא, ואני לא אתפלא אם כל מה שכתוב שם קורה היום. אז אנחנו לא נשאל אותך איך זה נגמר, אלא נשאל אותך מי אתה, מנין לך כל הידע הזה, מאיזה דיסציפלינה אתה בא. העסק הזה התחיל בעצם שאני שמעתי נאום של כבוד הנשיא מר שמעון פרס, שהוא עשה את הלינקג' הזה בין הפטרודולרים לבין מימון הטרור, ואגב לא היה הראשון שעשה, אבל בסדר. הוא לא היה הראשון. אני רוצה לדעת מאיפה אתה, אתה דוקטור זה למה? סקרן אותי, אני דוקטור להנדסת חומרים מאוניברסיטת בן גוריון. ומה אתה עושה ביום יום כשאתה לא כותב ספרים? ביום יום אני מטלורג, אני עוסק בהנדסת חומרים, במחקר ופיתוח בהנדסת חומרים. וששמעתי את שמעון פרס עושה את הלינקג' בין הפטרודולרים לבין
ארגוני הטרור, ציר הרשע והגרעין האיראני, אמרתי לעצמי, אוקיי, יש פה נקודה, איך אנחנו מתקדמים עם הדבר הזה? למדתי את הנושא של ההתחממות הגלובלית, למדתי את הנושא של האנרגיות המתחדשות. עברת למכונית היברידית? אני בדרך. דוקטור עדי בן ארצי, תודה רבה לך. תודה. תודה לכם. ועכשיו למשבר חמור מאוד, אני מבקש ממך להתייחס ברצינות.